ברוכים הבאים. הבית החדש? הלוואי שהיה חדש, אנחנו כבר פה נמצאים 10 שנים. אנחנו נמצאים פה בסיטואציה שעדיין לא הוקצתה לנו מגרשים לבתים. בשלב ראשון של אחרי הגירוש, אז אמרו, תשמעו חבר'ה, אתם לא שיתפתם פעולה עם המגרשים, בגלל זה הדברים עומדים איפה שהם עומדים. אז עקרונית, זה אפשר להגיד, תשובה כזאת אפשר להגיד ברמה של 3 חודשים. עכשיו שאנחנו עומדים בפתחם של 10 שנים, אף אחד לא יכול להגיד, כן הייתם, כן שיתפתם פעולה עם מנהלת הגירוש, לא שיתפתם פעולה עם מנהלת הגירוש. בסופו של דבר, אתה מוצא את עצמך שאתה נלחם על התמודדויות, על כספים, על תשתיות. לא מדבר על הפיצויים. אנחנו מדברים על הקרן של מה שהיה, מה שהבטיחו, מה שצריך. המון המון כוונות טובות, אבל כמאמר הפתגם שהדרך לגיהינום רצופה בכוונות טובות, זה פחות או יותר ההתנהלות. חזרתי מהכלא ערב הגירוש. למה הייתי במעצר? כי למחות על זה שאתה, לשבור חלונות בתל אביב, בגלל שאתה צריך שהמילקי יעלה 10 אגורות פחות, זה לגיטימי ופופולרי. אבל לעמוד ולחסום כביש במדינה כשהיא הולכת לגרש 10,000 אנשים מהבית שלהם, אז זה היה אויבי ישראל. אז איך אתם יכולים לסבול את המדינה הזאת? אנחנו אוהבים את המדינה הזאת עם הרבה כאב, והמדינה הזאת גרמה לנו עוול מאוד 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 גדול, אבל היא שלנו. אני מקווה שעקרונית שלפחות יגמרו את הדברים הטכניים, שאנחנו נוכל עצמנו לייצב את השתי רגליים שלנו, אז גם נוכל לנקות את שאריות הכעס שיש לנו. אנחנו גם מתכננים לחזור. כן, להיות זה, קרוב, להיות כמה שיותר קרוב. אנחנו מתכננים לחזור, זה רק עניין... אנחנו הכי קרובים. תכלס, זה לא כל כך מופרך. מבחינה טכנית, יכולים לחזור מחר בבוקר. מי עומד מולנו? אנחנו גם הכי קרובים. אנחנו נחזור הביתה, זה לא שאלה. אנחנו רוצים לחזור שווה דרום, אנחנו חיפשנו מקום הכי קרוב שאנחנו יכולים להיות.